מצוקות נוראיות. מי שהוא פעם אהב אותי ככה, לעלות על ספינה לשלושה שבועות, באמצע הלילה, שיקור מרוב אושר, לקפוץ, הוא לא יודע לשחות. מי שהוא פעם רצה אותי ככה, אני הייתי יפה, והוא די צעיר, כתבנו נכתב, לא היה בזה פחד, שהכל אפשרי, אם מספיק מנסים. מי שהוא פעם אהב אותי ככה, לכתוב על היד, לצבעים לתמיד, את ראשי התיבות של שמותינו ביחד, בתוך לבד אדם, עם פרחים. מי שהוא פעם רצה אותי ככה, לא היה לו אכפת, מה אומרים אחרים, ואפילו שלא התאמנו ביחד, הוא המשיך לנסות ולכתוב לי שירים. בוא תכתוב לי שירים. נכון? וזה היה לי נעים מספיק בשבילו לקום וללכת, שברוב החס נותרו הקשיים. מי שהוא פעם אהב אותי ככה, לכתוב מכתב של 20 עמודים ולתאר שם הכל עד שנהיה יחד בתיאור מדויק, נכון? עם פרטים. יודעים למה הקשבתי לך? אנחנו יכולים לחשוב על מלא סיבות בחיים שאנחנו לא מקשיבים ללחן הזה גם כשהוא מופיע, ואנחנו לא עוצרים רגע לחשוב שאולי אנחנו צריכים להקשיב, ואולי זה חשוב, ואולי כדאי לנו אפילו להקשיב, כי לפעמים הדברים ככה מקהים לנו את הראייה. אני אגיד לכם למה לא הקשבתי.